אל הבית באה גברת עם ריחות מאיר אחרת. את התיק שלה הורידה והניחה בפינה, לא אמרה אם יש או אין בו מתנה. דיברה ודיברה ופתאום נזכרה. תביא לי את התיק שם חמודי, אמרה. ניגשתי ולפני שהיגשתי מיששתי, בלי להתבייש, ונדמה שהרגשתי שיש. משהו קשה, מרשרש. אולי בגלל זה, כששמתי אותו בידה, היד שלי רעדה. היא נשקה אותי ואמרה שאני מתוק כמו 1,000 סוכריות, ופתחה את התיק והוציאה גפרורים וקופסת סיגריות. ועכשיו חמודי, אמרה, תביא לי גם מאפרה.